הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור השקפה. אנחנו נלמד היום בעזרת השם עמודים כ"ה עד כ"ז. בפרשת תזריע. אנחנו נעסוק בשני מאמרים, יש צדיק עובד בצדקו ומאמר ויפר באפיו משמת חיים, את המאמר השני לא נסיים עד הסוף. בנושא הראשון, השיעור התחלק לשניים. יש שני נושאים עיקריים. נושא אחד שמתחלק לשניים, שזה דברי שלמה המלך, את הכל ראיתי בימי אבלי, יש צדיק עובד בצדקו ויש רשע מעריך ברעתו. אז אנחנו נלמד שתי נושאים, מה הכוונה היא שיש צדיק עובד בצדקו, ומה הכוונה היא שיש, סליחה, החלק הראשון יהיה את הכל ראיתי בימי אבלי, והנושא השני יהיה שהצדיק עובד בצדקו. אלה יהיו שתי הנושאים העיקריים בנושא הראשון. בנושא השני יש לנו גוף ושני חלקים. הגוף, מה זה ביצר השם אלוקים את האדם, איך נוצר האדם? נראה עוד השלכה על זה, מה זה עפר מן האדמה. ואחרי שנלמד מי זה האדם ואיך הוא נוצר, נראה שתי תנועות שלו, או לטוב או לרע, ומה התוצאות של כל אחד מהם. אז הנושא הראשון, את הכל ראיתי בימי אבלי, יש צדיק עובד בצדקו ויש רשע מעריך ברעתו? שואל הזוהר הקדוש, וכי שלמה המלך, שהוא חכם מכל אדם, איך אמר שראה הכל בזמן שהוא הלך בחשכות העולם, דהיינו בימי הבלו. האם זו לא גאווה מיותרת שהוא אומר, אני ראיתי הכל, אפשר בחושך לראות הכל? אלא מספר לנו הזוהר הקדוש שלא זה המובן שהוא אומר שראיתי הכל, אלא מה המובן? מה הוא ראה? אומר, את הכל, שזה נקרא מדרגת היסוד, ראיתי בימי אבלי. דהיינו, מה זה ימי אבלי? אבל זה הלבנה. והוא אומר, ראיתי שהיסוד שנקרא כל מתחבר ללבנה, ואז הוא יכול לקבל את השמחה העליונה מלמעלה כדי להתחבר בלבנה. משמע, שיש מצב, אפילו בימי החשכות, שאדם יכול להתחבר לליבו, דהיינו ללבנה, ולעשות את עבודת השם בשמחה. אומר, אפילו בימי החשכות ראיתי שאפשרי לעשות עבודת השם בשמחה. שלא יאמר אדם, אם קורה דבר רע מבחוץ, ויש את ימי החושך שזה העולם הזה, אז אפשר לעבוד השם בשמחה. וראיתי, אפשר לעבוד השם בשמחה. זה כמובן כשהמצב הוא טוב, והצדיקים בעולם, אז מצד הצדיק רואים שהוא עובד בשמחה את השם. אבל בשעה שהרשעים מרובים בעולם, והלבנה נחשכה, אז מגיע הנושא השני שלנו, החלק השני בנושא הראשון. יש צדיק עובד בצדקו. אז הצדיק שהוא נקרא יסוד עובד בצדקו. לכאורה הוא עובד, הוא שמח, הוא עושה את העבודה, אבל מסביב יש חשכות ויש רשעים. ואז כשיש רשעים כל צד השמאל מתעורר, ורשעים מאריכים בשלווה בעולם. למה? אומר כי יש צדיק עובד בצדקו. שהצדיק נתפס בעוונותיהם. מספר, אחד מהילדים, אומר כמו אבי שנתפס בעוונותיהם של בני עירו, שהיו כולם עזי פנים, והוא לא הזהיר אותם ולא היה מביישם לעולם. הוא עשה את עבודתו, היה צדיק. אבל מה עם אחרים?
והיה מעכב בידינו, שלא נתגרה ברשעים, והיה אומר לנו, תלמדו מדוד, כתוב, אל תתחר במרעים. אל תקנה בעושה עוולה. אומר, ודאי הקדוש ברוך הוא העניש אותי בזה, ככה אמר אביו של אותו ילד. הקדוש ברוך הוא העניש אותי בזה, כי היה רשות בידי למחות בידם, ולא עשיתי, ולא ביזיתי אותם, לא בסתר ולא בגלוי, ועל זה נענשתי. זה נקרא צדיק עובד בצדקו. היה צריך להוכיח אותם, כן. קצת מזכיר את מה שהיה עם נוח. הוא היה צדיק, בנה תיבה, מה עם כל שאר העולם? אז אם כך אנחנו רואים, יש עבודת הצדיק, הצדיק שהיא בשמחה, את הכל ראיתי בימי אבלי, אבל יש גם צדיק עובד בצדקו, ורשע מעריך ברעתו. זה כאשר הצדיק עובד רק לעצמו ולא חושב על הכלל. אוקיי, זה היה הנושא הראשון. כשאנחנו למדים שאפשר לעבוד בשמחה בעולם הזה, אבל צריך לחשוב גם על אחרים. הנושא השני, והיפך באפר נשמת חיים. כתוב ביצר השם אלוקים עם בית יהודין. מורה שאדם נברא בשני יצרים, ביצר הטוב וביצר הרע. היצר הטוב כנגד מים, היצר הרע כנגד אש. כדי להגיע לשלמות הוא צריך לחבר ביניהם, בין אש ומים, שיש שמיים, ששמיים זה שם ברבים, כמו יד ידיים שם, שמיים זה מקום התכלית שאליה צריך להגיע. האם האדם יכול לעשות זה? כותב ביצר, שם אלוקים את האדם, אפר מן האדמה. מה זה אפר מן האדמה? אפר זה מלכות. אז מאיפה מביאים את האפר אם לא מהאדמה? מהעצים, מבעלי חיים, מהאוויר, מאיפה? מהאש? ברור מן האדמה, אומר לא, אפר אפשר מן הארץ ולא מן האדמה. אלא מה מצביע על זה שאומר אדמה? אדמה זה מדרגת בינה מלשון אדמה לעליון. כשמדרגת הבינה היא בקדושה, אז היא גורמת למלכות להתמתק, דיינו גם לקבל את מידת ההשפעה. וכשהמלכות מקבלת את מידת ההשפעה, אז אנחנו יודעים שהאדם בונה את עצמו נכון. אדם הראשון כך נבנה ממלכות שממותקת בבינה, שזה מקום בית המקדש, המקום שבו הכי קרוב לבורא יתברך, שדרכו אפשר להיות בדבקות לבורא. אם כך, זה מצביע לנו בעבודת השם שלנו, כשאנחנו רוצים לבנות את האני שלנו, אז צריכים לבנות אותו מהמקום הזה, ממלכות שנתמתקה בבינה. מהאני שרוצה דבקות והשפעה. עד כאן מספר לנו איך נברא האדם. ישנם שתי תנועות לאדם. תנועה להיות צדיק, כמו שלמדנו במאמר הקודם, שיש צדיק שרואה את הכל ראיתי בימי הבלי. והצדיק הזה עובד בשמחה את השם. אומר, מתי זה קורה? אומר, כשהוא עובד ככה, כתוב עליו, ויפח באפיו, נשמת חיים. מעריך קצת כאן ומספר לנו שהנשמה יכולה לקרוא נשמה בשם כללי, ויכול להיות שהוא מקבל את כל הנחלה, יכול להיות שהוא מקבל רק מחיה, יכול להיות רק נשמה, כל מיני פרטים בתוך עבודת השם. אבל מה זה נשמה? נשמה זה אומר התלבשות אור בכלי. זה נקרא נשמה. רק הנשמה הזאת יכולה לבוא בכמה מידות. וזה נקרא נשמה. אם יש לי כלי ראוי, אני אקבל את הנשמה. אומר, בכל שעה שהנשמה הקדושה, היא דבוקה באדם, הוא אהובו של אדונו, של הקדוש ברוך. זאת אומרת שכשאדם דואג, שהוא בונה את עצמו על פי מלכות שתקללה בבינה, והולך בדרכי אדוניו, ועובד את השם בשמחה, אז הוא נקרא אהובו של הקדוש ברוך. מה קורה אם לא? אגב, משפט אחד אומר הזוהר הקדוש, על אדם זה שומרים אותו מכל הצדדים.
רשום הוא לטוב, לטוב למעלה ולמטה, והשכינה הקדושה שורה עליו. ובשעה שהוא מטה דרכיו, לא הולך בדרך הטוב, השכינה הקדושה מסתלקת ממנו. והנשמה הקדושה אינה מתדבקת בו, דיין, הוא לא יכול ליהנות מהקדושה. זה כבר רחוק ממנו. מה קורה לו כאשר הוא מטה את דרכיו? נותן פה איזשהו תיאור, הזוהר הקדוש אומר, מצד נחש הרע נתעורר רוח אחד, המשוטט והולך בעולם, שאינו שורה אלא במקום שהקדושה העליונה נסתלקה משם. והוא שורה על האדם, ואז נטמע האדם ונפגם בבשרו בכל ובמראה פניו. אז אדם נפגע כאשר הוא הולך לא בדרך הישר, וצריך לדעת זה. אז עד לכאן למדנו שני מאמרים, אנחנו נסיים את המאמר הזה באיפר בפרט משנת חיים בשיעור הבא. אז יש צדיק עובד בצדקו. למה עובד? כי הוא לא הוכיח. ובאיפר בפרט משנת חיים, האדם בנוי מיצר טוב ויצר רע, אפר מן האדמה, צריך להוביל את עצמו לדרך של השוואה הצורה ודרך הטוב, וממלא נהיה אהובו של הקדוש ברוך הוא, ואם לא, קורה ההפך. עד כאן היום, תודה רבה.